שוב אני שמח לראות את כולכם כאן במקום הקדוש הזה בבית כנסת תפארת ירושלים לעדת היזדים. היום אנחנו רוצים להתחיל למעשה את השיעורים על 10 הרוגי מלכות שפתחנו בשבוע שעבר. בשבוע שעבר דיברנו על הסוגיה הסבוכה הזאת של 10 הרוגי מלכות, והתחלנו בחלק ראשון לזהות מי הם אותם 10 תנאים קדושים שמסרו את נפשם באהבה כלולה לקדוש ברוך הוא על מצוות ועל תורתו, על מצוותיו ותורתו, וראינו שיש מחלוקת בין המקורות, ומצאנו לפחות 10 מקורות שכל אחד כתב איזה תנאים אחרים. למעשה 7 תנאים מתוך 10, מתוך 16, הם מוסכמים. אז אמרנו, כדי שבהחלט אנחנו רוצים להבין ולדעת קצת על אודות אותם גדולים קדושי עליון שמסרו את נפשם באהבה לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו ננסה להבין קצת על כל אחד ואחד מהשבעה המוסכמים. כל השאר אנחנו לא נפתח יותר מדי את השיעורים האלה, כי אנחנו לא נצא מזה, זה לא ייגמר. היום אנחנו הולכים לדבר רק על 2 מתוך 7, אז תארו לכם כמה זמן ייקח לנו לגמור אם היינו עושים את כל 16. אבל אני אנסה לקצר עד כמה שאפשר, לתמצת. היום האורחים שלנו יהיה, כמובן הראשון יהיה רבן שמעון בן גמליאל, והשני יהיה רבי ישמעאל כהן גדול. אני מקווה שאני אספיק אותו, את רבי ישמעאל כהן גדול, אבל בכל מקרה יש הרבה על מה לדבר על אותם גדולים. כותב החזון איש, ראוי לאומה לדעת את גדוליה. שבן אדם יודע מאיזה אומה מפוארת הוא בא, מאיזה חכמים עצומים הוא הגיע, אז בוודאי הוא יהיה לו גאוות יחידה, מה שנקרא, והגבל ליבו בדרכי השם. אני חושב שאם המדינה הזאת הייתה יודעת ומעריכה ומרוממת את הגדולים שיצאו ממנה במרוצת הדורות, אז על כל השטרות היו תמונות של רבנים, ועל כל המטבעות היו תמונות של חכמים, ותמונות של האתרים הקדושים, קבר החל, קבר יוסף, מערת המכפלה, אני חושב שהכותל המערבי בראשם כמובן. למה זה לא נמצא על השטרות? למה זה לא נמצא על השטרות בעתיד? אז אולי בעתיד, בעזרת השם, המקומות האלה בהחלט צריכים להיות, כשעוד מעט יחליפו את המטבע למטבע של משיח צדקנו, אז אולי באמת הדברים יקבלו קצת יותר משמעות, ואנחנו בהחלט צריכים לרומם ולהכיר את אותם גדולים שהאומה הזאת הוציאה מקרבה. האורח הראשון שלנו יהיה היום רבן שמעון בן גמליאל. רבותיי, מי היה למעשה רבן שמעון בן גמליאל, מאיפה הוא הגיע, ואיך הוא זכה להיות ההרוג הראשון משרשרת 10 הרוגי מלוכה? למה הוא הראשון, איזה תקופה הוא חי, איפה הוא קבור היום, צורת מיטתו, כל מה שאפשר יהיה להקיף על רבן שמעון בן גמליאל, כדי שנבין איפה אנחנו עומדים בציר הזמן ומי הוא, כדי שיהיה לנו הרבה יותר ברור לדעת את התנא הקדוש והנורא הזה. הגמרא מספרת בפסחים בדף ס"ו עמוד א' סיפור, והסיפור הזה הוא אחד הסיפורים המוכרים, המפורסמים, הידועים בתלמוד, וזה סיפור איך הלל הבבלי זכה להיות נשיא ישראל. הלל הוא לא היה מזרע מלוכה. מי שהיו הנשיאים של ישראל מאז שהקמה האומה הזאת והגיעה לארץ ישראל ממצרים, היה משפחה אחת ידועה שקראו לה משפחת בטרה, בני בטרה. המשפחה הזאת של בני בטרה, הם היו למעשה הנשיאים הפורמליים של עם ישראל, משפחה השושלת נשיאות רבת המעלה, אנשים אציליים ומיוחדים מאוד, ואתם תכף תראו גם את המיוחדות במידות שלהם, כמה הם מיוחדים היו. והגמרא מספרת שהלל הבבלי, תנו רבנן, הלכה זו נתעלמה מבני בטרה. היה פעם שחל 14 בשבת, 14 בניסן להיות בשבת, ולא ידעו אם פסח דוחה את השבת או לא דוחה את השבת, האם פסח צריך להביא את הפסחים, וכשמביאים אותם, מעלים אותם להר הבית, ושוחטים אותם, האם מותר לשחוט ביום שבת? מילא קורבן התמיד, הכבש האחד תעשה בבוקר, הכבש השני תעשה בנהר מים, תורה אמרה על קורבן התמיד, תמיד, לכן שמו תמיד, תמיד מקריבים קורבן התמיד, אפילו בשבת. ואסור אבל, אסור בשבת לשחוט, זה נטילת נשמה. הגמרא אומרת, כל ההורג יתוש בשבת, כאילו הרג גמל, זה חמור מאוד. אז מילא קורבן התמיד, התורה התירה את זה. אבל על פסח שיצא בשבת ומביאים כל ישראל את הפסחים שלהם להר הבית, התורה לא אמרה מה הדין כשזה יוצא בשבת, על תמיד היא אמרה, תמיד, גם בשבת.
אבל על קורבן פסח שיצא בשבת, לא ידעו אם פסח דוחה את השבת או לא דוחה את השבת. אמרו בני בתרה, כלום יש אדם יודע אם הפסח דוחה את השבת או השבת דוחה את הפסח? אמרו להם, אדם יש אחד זקן ואילל הבבלי שמו, ששימש את שתי גדולי הדור שמיה ואבטליון, וודאי הוא יודע, לכו אליו. מיד קראו להילל הבבלי, אמרו לו בוא תיכנס לבית מדרש שלנו ותודיע לנו, כלום אתה יודע אם הפסח דוחה את השבת או לא? אמר להם, וכי פסח אחד יש לנו בשנה שדוחה את השבת? הלא 200 פסחים יש לנו שדוחים את השבת. אמרו לו, איזה 200 פסחים? פסח זה פעם אחת בשנה, איך 200 פסחים? אמר להם, כל שבת אנחנו מקריבים קורבנות. מה? קורבן התמיד. ומה בתמיד כתוב במועדו? את הכיף הזה אחת תעשה בבוקר, את הכיף הזה תעשה מהמים, תשמרו להקריב לי במועדו. מועדו עדיין הוא עדין בשבת. אז גם בפסח כתוב את המילה במועדו, ותלמדו גזרה שווה. מה מועדו בתמיד דוחה את השבת? אף מועדו בפסח דוחה את השבת. ועוד אמר להם, הוא קל וחומר. ומה תמיד שאין המבטל אותו חייב קרת דוחה את השבת? אז הפסח שהמבטל אותו חייב קרת, לא כל שכן שידחה את השבת. מיד התרשמו מהגזרה שווה והקל וחומר שלו. אומרת הגמרא, הושיבו בראש ומינו אותו להיות נשיא עליהם. תראה מה זה מידת האמת שהייתה לבני בתרה. הורידו את הכובע, הורידו את החליפה, העבירו את שרבית הנשיאות להילל. לא חשבו על עצמם, על הילדים שלהם, על צאצאינו, בואו נסדר להם, לחתנים, תפקידים, כל מה שהיה לנגד עינם, מי יותר ראוי להיות נשיא להנהיג את ישראל? הוא יותר ראוי מאיתנו? ויתרו על כל שושלת הנשיאות שלהם והעבירו את השרביט להלל. אני אומר שכאן לבד ניכר למה דווקא הם היו נשיאים. אתה רואה מה זה מידת האמת שהייתה להם? לא מסתכלים על עצמם. טוב, אתם לא ראויים, אולי לילדים שלכם. אני רוצה לראות שהיום איזה מישהו יבין שהרב ההוא יותר גדול ממנו, בוא תתשב, תיקח את הכיסא במקומי. תכף אנחנו נראה בשיעור כמה זה חמור, אותם אלה שמארגנים לחתנים, לבנים, תפקידים. אתם לא תאמינו מה הרמב״ם כותב על זה. נגיע לזה. בקיצור, שרבית הנשיאות עברה עכשיו להילל הבבלי, והילל הבבלי וכל זרעו אחריו נהיו נשיאים. זה לא, זה תפקיד של האבא, של הבן, כל הראויים. עכשיו, קודם כל, אני הייתי בתימה עצומה. איך יכול להיות שבני בתרה לא ידעו את ההלכה הזאת? מה, זה פעם ראשונה בהיסטוריה שפסח יוצא בשבת? מה עשיתם לפני 7 שנים כשפסח יצא בשבת? איך לא ידעתם? התעלמה. איך יכול להיות שהתעלמה? ואם התעלמה, מה, אין פה, אף אחד לא זוכר מה עשינו לפני 7 שנים? לא מדובר פה על, אני יודע מה, פעם, ברכת הלבנה, אני יודע מה, ברכת החמה של פעם ב-28 שנה, נו, לא זוכרים. אתה מדבר, אין לך 2 שביעיות שאין שמה יוצא שמה פסח שיוצא בשבת. אז איך יכול להיות שלא ידעו? השאלה שלי כל כך צועקת, שאמרתי חייב שמישהו שאל את זה. ובאמת מישהו שאל את זה, לא פחות ולא יותר הירושלמי. ופתחתי את הירושלמי שם בפסחים כדי לראות כל מיני פרטים מקבילים ותוספות. ירושלמי פסחים, פרק ו' הלכה א', דף למד ג' עמוד א', אמר רבי בון, כדי לתת גדולה להילל. זה הסיבה למה שהשכיחו מבני בתרת ההלכה, למה אף אחד מהבית מדרש לא ידע את ההלכה, למה אף אחד מהחכמים של אותו הדור לא ידעו את ההלכה, כי מהשמיים רצו שהילל יקבל גדולה. זה הטעם. הסברה הזאת מצינו אותה כבר פעם אחת, אבל בבבלי אולי לא במילה כדי לתת גדולה, אבל זו אותה סברה. הגמרא מספרת במסכת סנהדרין בדף פי ב' עמוד א', הם הבוכים פתח אוהל מועד, לא ידעו את ההלכה כשראו את פנחס ואת כוזבי וזמרי נכנסו לאוהל ולא ידעו את ההלכה. מה לא ידעו את ההלכה? תפס אותה זמרי עם הציציות ראשה, את כוזבי בצור, והביא אותה אל משה ואמר לו, משה תגיד לי זאת אם מותרת או אסורה. אוי אוי אוי, אם תגיד שהיא אסורה, כי אם תגיד שהיא אסורה כי היא מדיינית, בת יתרום יתיר לך, הלו גם זאת היא מדיינית. והוא בכלל פתאום ממשה נתעלמה הלכה, פתאום הוא לא זכר מה זה, זאת היא התגיירה, זאת היא לא התגיירה. עד שראה פנחס המעשה ונזכר הלכה ואמר לו, רבנו אבל עמדתנו הבועל הרמי
ארמית קנאים פוגעים בו, זאתי ארמית עם מחשימה כותית. אמר לו, בראבו עליך, גריינתדי הגרתה, הוא להווה פרוונקה. מי שקרא את האיגרת הוא יהיה השליח, לקח פנחס, רצח את שתיהם. הגמרא אומרת שמה 11 ניסים נעשו לפנחס, ופנחס עלה לגדולה והפך להיות אליהו הנביא, וכל השאלה צועקת, איך משה מתעלמה ממנו ההלכה? איך? וזה הלכה so simple, it's so simple one. זה אפילו אני הייתי יכול להגיד, זאת התגיירה, זאת לא התגיירה. מה? גמרא משבחת את ציפורה ותדבר עם מרים אודות האישה הכושית אשר לקח, וכי אישה כושית הייתה? אלא לומר לך מה כושית זאת שונה צבע עורה מכל נשים שבעולם, אף ציפורה צדקת הייתה, מעשיה היו שונים מכל נשים שבעולם, כמו שאמר רבי עקיבא בדף חפי מסכת שבת. אומר שם רבי עקיבא, זהו עשיר, זה שיש לו אישה נאה במעשים, שהמעשים שלה מעשים מתוקנים, ישרים, מכוונים, ככה הייתה ציפורה. אז איך משה רבנו לא זכר איתה הלכה כל כך פשוטה הזו? לתת גדולה לפנחס. היה ראוי לפנחס, משכיחים מכולם כדי שיבוא מישהו ויתגדל. דומה למה שהגמרא אומרת בחולין דבב זין, הגמרא אומרת שמה מקום מיני חולי להתגדר בו. כנראה שמהשמיים אין אדם נוגע למוכן לחברו, כי אם לא נימה. וזה אותו רעיון. ואם זה ככה, אז גם בני בטרה נשכח מהם הלכה כל כך פשוטה כדי להרים את הלל הבבלי שהיה ממית את עצמו על התורה, ובימי השלג היה על הגג, על הערובה, כולכם מכירים את הסיפור. כמה המית את עצמו על התורה הלל הבבלי במסכת סוטה, כמה הוא המית את עצמו, ולכן הקדוש ברוך הוא רצה להרים אותו ולהגביה אותו, השכח מכולם את ההלכה כדי שהוא יבוא וייתן להם את הגזירה שווה וקל בחומר, העמידו אותו, נהיה נשיא. עכשיו הלל הזה היה צדיק, קדוש, היה ענוותן גדול, אנחנו לא מדברים בו כי אין לנו זמן. הוא היה לו ילד, לילד של הלל קראו שמעון, זה היה בן של הלל, השם שלו המלא שמעון בן הלל, כולם זה בן, בר יוחאי, בן לוי, כולם זה שמות של האבא, שמות משפחה דבר חדש מאוד, לא היה שמות משפחה בדברי רבותינו, הבטחתי לכם שבלי נדר אנחנו נעשה שיעור על סוגיית שמות משפחה, ואנשים שרוצים לשנות את המשפחות שלהם, האם יש בזה בעיה כמו שמות פרטיים לשנות את זה, והרבה בשר יש בסוגיית שמות משפחה, ואנחנו נדבר על זה בלי נדר בהזדמנות, אנחנו נגיע לשם, אבל על כל פנים, שמעון בן הלל, השמעון הזה לא מופיע פעם אחת בתלמוד, אולי ליתר דיוק פעם אחת, מסכת שבת תתווה עמוד א', פעם אחת הוא נזכר במילה אחת, חוץ מזה, לא נזכר בתלמוד בכלל, הבן של הלל, אין הלכה ממנו, אגדה, אין ממרה, הוא לא נזכר במשנה, הוא לא נזכר בכלום, שום דבר, פעם אחת תכף אני אקרא לכם את הגמרא בשבת תתווה עמוד א', שהוא נזכר ברמז הרומז, חוץ מזה אין לנו כלום על הבן של שמעון, על הבן של הלל שקראו אותו שמעון, הוא גם כן היה תנא גדול. הגמרא מספרת שהלל נהג נשיאות 100 שנה לפני החורבן, והלל שימש בנשיאות 40 שנה, אז שמעון שימש בנשיאות מתי? 60 שנה קודם החורבן, אז הוא היה עוד בזמן אלה שראו את בית המקדש, השמעון הזה, והשמעון הזה, שלמעשה הוא הבן של הלל, היה לו בן. לבן של שמעון קמרו גמליאל, זה נכד של הלל הבבלי. גמליאל הזה היה ידוע ומפורסם הרבה מאוד במשנה, וגמליאל הזה אחר כך גדל והפך להיות רבן גמליאל. הוא העריך ימים והיה זקן ונשאו פנים עד שהחליטו להצמיד לו את השם הזקן. אז יש לנו רבן גמליאל הזקן. הוא למעשה היה הנכד של הלל. ברור עד כאן? הוא חי בסוף ימות בית שני, בתקופה עקובה מדם, תקופה קשה, עם מלחמה מתמדת עם הצדוקים על הכהונה, עם ינאי המלך שרדף את החכמים. זה היה הזמן של רבן גמליאל הזקן, הבן של שמעון, הבן של הלל. עד כאן אתם איתי? יופי. לרבן גמליאל הזקן היה ילד. נולד לו ילד, והוא אמר איך אני אקרא לילד, תנו לי לחשוב, הכי טוב על שם אבא שלי. איך קראו לאבא של גמליאל? שמעון. אז הוא הוליד ילד, שלמעשה הילד הזה הוא ענין של הלל הבבלי. וקראו אותו רבן שמעון בן גמליאל הזקן. אז תעזבו את הזקן, תקראו לו רק רבן שמעון בן גמליאל.
רבן שמעון בן גמליאל הזה, שהוא דור רביעי להילל, האלילים של הילל, הוא זה שנהרג מעשרה הרוגי מלכות. הסתדר לכם? ברור, הסתדר לכם? יפה. הגמרא מזכירה את הארבעה הדורות האלה במסכת שבת בדף ט"ו עמוד א', שאמרתי לכם שפעם אחת נזכר שמעון בן הלל בתלמוד. הגמרא אומרת, הלל ושמעון, גמליאל ושמעון, נהגו נשיאותם בפני הבית 100 שנה. הלל ושמעון, גמליאל ושמעון. הלל הבבלי, שמעון הבן שלו, רבן גמליאל הזקן, ורבן שמעון בן גמליאל שנרצח על ידי הרומאים, הוא הדור הרביעי, נין של הלל הבבלי. עד כאן מסודר? ברור. עכשיו, אחרי שהנשיא, אלה כולם נהגו 100 שנה בפני הבית, אז זה לא יצא שהם היו כל כך הרבה זמן. כי אם יש לך 4 דורות ויש לך רק 100 שנה ו-40 שנה נגס הלל את הנשיאות, כמה נשאר לי? 60 שנה. 60 שנה לחלק ב3 דורות זה לא כל כך הרבה. זה לא כל כך הרבה. אז בכל הראשונים אני מצאתי ששמעון בן הלל היה מאוד מאוד ישיש כשהוא קיבל את השרביט. למה? אבא שלו האריך ימים עד 120, אז הוא לא הספיק הרבה לתפוס את הכס של המלוכה, ולכן הוא מלך איזה 3-4 שנים והוא נפטר כבר, כי הוא כבר, בגלל שהוא היה כבר מאוד זקן, 3-4 שנים. ואחר כך תפס את זה גמליאל הזקן, ובסוף בסוף לקח את זה רבן שמעון בן גמליאל, זה שהוציאו אותו להורג הרומאים שהיה 10 הרוגי מלכות. עד כאן מובן? יופי. עכשיו, מי הבא בתור? בדרך אגב, מי הבא בתור אחרי רבן שמעון בן גמליאל שהוציאו אותו להורג? מי הנשיא הבא? לרבן שמעון בן גמליאל היה ילד, אבל הילד הזה היה קטן מדי. הוא היה עוד ילד בשעת החורבן, עוד הוא היה צעיר לימים, כך מוכח מהתוספות במסכת ביצה כ"ג עמוד א', שהוא היה צעיר עוד הילד הזה, הוא לא יכל לשמש נשיא אחרי אבא שלו, ובדיוק היה גם החורבן, אז מה היה, מה קרה, איך השתמרה השרשרת של הנבואה של הנשיאות של בית הלל? אז רבן יוחנן בן זכאי היה תלמיד הלל הבבלי, ורבן יוחנן בן זכאי היה גדול הדור באותה תקופה, הוא היה בן 80 בשעת חורבן הבית, ורבן יוחנן בן זכאי באותה פגישה היסטורית ששינתה את פני ההיסטוריה, פגישה אחת בין אספסיאנוס לבין רבן יוחנן בן זכאי שינתה את כל פני היהדות לדורות עולם. בגיטין ו' עמוד ב', רבן יוחנן בן זכאי בורח בין חומות העיר באיזה דרך טריקית כדי שהבריונים יתנו לו לצאת, עשה עצמו כאילו הוא מת, שמו איזה חולדה מסריחה בתוך הארון כדי להגיד שהגופה מסריחה, זה יביא מחלות, פתחו את השערים, ופתחו את השערים הבריונים ונתנו לו לצאת. בהתחלה רצו לדקור אותו ולוודא שהוא מת, אמרו להם, מה יגידו הרומאים? רבם דקרו, חמור מאוד, אז תשאירו אותו ככה. בסוף יצא רבן יוחנן בן החומות, הצליח להתגנב לאספסיאנוס בחסדי השם, ראה אותו אספסיאנוס ואמר לו רבן יוחנן בן זכאי, אני רואה שאתה עתיד להיות הקיסר הבא של רומא. עכשיו אתה יודע איזה קומפלימנט? איזה מחמאה? ניפח אותו. אני הקיסר הבא של רומא? למה? אתה חושב יש לי כישורים? תגיד, מה אתה רואה? בטח, אתה כריזמטי, ואתה יודע לדבר, ורטוריקן, ואחד בעל אופי. כן, כן, ומה עוד? מה עוד? ואחד עם קשרים, ולוחם אמיץ, וגיבור, הוא לא היה צריך את החנופה הזאת. הגמרא אומרת סוטה בדף מ' א', 4 כתות לא מקבלות פני שכינה, ראשי תיבות חשמל, ראשונים זה חנפנים. חנפנים לא מקבלים פני שכינה. רבן יוחנן בן זכאי לא היה צריך להתחנף לאספסיאנוס, הוא אמר לו, כי מקובל אני שאין הבית הגדול הזה נופל אלא על ידי מלך, על ידי שליט, השם לא ייתן איזה עבד הספסוף שיחריב את הבית, ייתן לאיזה מלך עצום להחריב את הבית שלו, הוא ייפרע ממנו, כמו שהוא מוכח מהזוהר דף ח' זוהר בשלח, שהוא עתיד להיפרע מאספסיאנוס, אבל עד שזה יקרה אתה עתיד להיות מלך כדי להחריב את הבית. אומרת הגמרא, מיד הגיעה שמועה לאספסיאנוס ואמרו לו שהסנאט הרומי החליט להשים אותך ולהושיב אותך על כסר הקיסרות, כי הקיסר הקודם מת ואתה תהיה הקיסר הבא.
מיד אומרת הגמרא, הוא כל כך שמח על השמועה, בא להכניס את הנעל השנייה, נעל אחת הוא הכניס, נעל השנייה הוא בא להכניס, לא הצליח. למה? הרגל התנפחה לו, שמועה טובה תדשן עצם, עצם, מה כתוב שם? ואז ממילא אמר לו אספסיאנוס לרבן יוחנן בן זכאי, בגלל שניבטה את זה, ואני רואה את הכוח והעוצמות, הרי ברור היה לרבן, לספסיאנוס, שרבן יוחנן בן זכאי לא דיבר עם השליח מרומא, ואמר לו תחכה אני אכנס אחרי זה, לא היה את הדברים האלה, זה היה out of nowhere לבוא להתנבא דבר כזה. לכן מיד אספסיאנוס נמס לנוכח האישיות העצומה של רבן יוחנן בן זכאי, וראה שמדובר פה על איש בעל יכולות, זה לא, מדובר פה על איזה חצי נביא, אמר לו מה שאתה מבקש אני נותן לך מתנה, על זה שבישרת אותי את הבשורה לפני השליח. מה שאתה מבקש אני נותן לך. אמר לו אני רוצה שלושה דברים. אמר לו מה? אמר לו אחד, אני רוצה שתן לי את יבנה וחכמיה. אני רוצה שמירה של חיילים רומים שהבטיחו לי שביבנה יהיה לי בית מדרש ואף אחד לא יעשה לנו כלום שם. אמר לו קיבלת. אמר לו דבר שני, אני רוצה רופאים לרבי צדוק. רבי צדוק התענה על בית המקדש 40 שנה, זה היה ניצוץ ירמיה הנביא, והתענה 40 שנה עד שכבר היה אוכל גרוגרות, היו רואים את התאנים יורדים לו בגרון מרוב שהאור נהיה שקוף. אמר לו קיבלת, נביא לך רופאים. אמר לו ודבר שלישי אני מבקש, את הילד הקטן של רבן שמעון בן גמליאל שרצחתם, אני רוצה את הילד הזה איתי. או בלשון הגמרא, שושיליתה, השושלת של בית דוד. מי זה בית דוד? זה היה השושלת של הלל, הלל היה מזרע דוד המלך. תביאו לי את הילד הזה. יש אומרים שכשהרומאים היו הורגים מישהו, היו הורגים גם את כל המשפחה שלו. ורבן שמעון בן גמליאל שנרצח, הם חשדו אותו בנותן יד מרד נגד הרומאים, ולכן הם תכננו לרצוח את הילד כבר, הוא היה בשלשלאות כבר, הוא כבר היה על המוקד, ובא רבן יוחנן בן זכאי ואמר תביא לי את הילד הזה, כי הוא היה הזרע היחיד שנשאר מהלל, ואם הוא מת, קלה ועבד זרע הלל הבבלי מן העולם. ולכן ביקש את זה רבן יוחנן בן זכאי מאספסיאנוס, אמר לו, את הילד אתה רוצה? קיבלת. ולקח שלושת הדברים האלה, ושלושת הדברים האלה רבותיי, כל המפרשים כתבו שמהם יסודות להקמה של עם ישראל בעתיד. כרם דיבנה, זה הבית מדרש, שושלת הנשיאות, וגם הרופאים לרבי צדוק, גם בזה היה סוג לעניין יותר עמוק, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לסוגיה, אבל זה לא סתם החוט המשולש לו במראי נתק, זה מה שביקש רבן יוחנן בן זכאי מאספסיאנוס וקיבל. אז רבן יוחנן בן זכאי חוזר לירושלים לאסוף את הפקלאות שלו עם חיילים רומים. שתתעוררו קצת. והגיע לשם, פתחו לו את השערים, נכנסו לתוך העיר, אסף את הפקלאות שלו, לקח איתו את הילד הקטן, העלה אותו לסוס ונסו ליבנה. בפעם האחרונה רבן יוחנן בן זכאי מסתכל על ירושלים, מסתכל על בית המקדש, והוא יודע זה כבר משחק עבוד. זה הפעם האחרונה שהוא רואה, כולו מתמלא דמעות, והוא נוסע, הולך דוהר ליבנה, ולקח איתו את הילד הקטן הזה, הוא גידל את הילד הקטן הזה, ולילד הקטן הזה, איך קראו? לא סיפרתי לכם, איך קראו לאבא שלו? רבן שמעון בן גמליאל, זה שנהרג. אז רבן שמעון בן גמליאל שנהרג, אמר איך אני אקרא לו? הכי טוב על שם האבא שלי. אז לילד הקטן קראו גמליאל, זה השם של הילד הקטן. הילד הקטן הזה לעתיד יהיה רבן גמליאל דיבנה, אבל בינתיים הוא גמליאל הקטן, עד שהוא יגדל יהיה רבן גמליאל דיבנה. ואת הנשיאות תפס בינתיים רבן יוחנן בן זכאי, והוא היה נשיא של עם ישראל, והוא לא היה מזרע הלל, והוא לא היה ממשפחת הנשיאות.
בני בטרה היו ממשפחת דוד, הלל היה ממשפחת דוד, אז מישהו מדוד ראוי לקבל את הנשיאות. רבן יוחנן בן זכאי לא היה זרע דוד המלך, ואף על פי כן לא היה מי שישמש בנשיאות. מה אתה רוצה, שלא יהיה נשיא? הנשיא הוא היה המחוקק הראשי, הוא היה המכנס הסנהדרין, על פי וישק דבר, הוא היה המקדש את החודשים, לא היה כמו היום יש לך את הקלנדר. אז היה חייב דמות נשיאותית. מי זה היה? זה היה רבן יוחנן בן זכאי. 40 שנה מלך רבן יוחנן בן זכאי נשיא, וחי עד גיל 120. רגע, אז כמה, בין כמה אמרנו שרבן יוחנן בן זכאי היה בחורבן? 80. אם הוא חי עד גיל 120, אז כמה זמן הוא היה נשיא? 40 שנה, אתם רואים המספרים מסתדרים. 40 שנה היה נשיא, וכשהוא נפטר, עלה הבן שלו, הבן של הנשיא שנרצח, שקראו אותו רבן גמליאל דיבנה, כי הוא התחיל את הפעילות ביבנה, אחרי רבן יוחנן בן זכאי שהקים את הכרם דיבנה, והוא נהיה הנשיא, וממנו המשיכה שושלת הנשיאות של משפחת הלל. אבל מי שעצר את השושלת שלא הייתה ברצף היה רבן יוחנן בן זכאי, הוא היה הנשיא באותה תקופה. מה שמעניין רבותיי, שכל מה שסיפרתי לכם, שהוא היה ילד קטן, זה לפי התוספות, ככה פשטות מהתוספות בדף חב ג' במסכת ביצה, כך כותב הגאון יעבץ, שוט שאלת יעבץ, סימן פיתת, כך כותב גם כן התשבץ, שלמעשה הוא הרשבץ, שאלות ותשובות סימן קוף למד וו, וככה ראיתי גם כן בשח יורה דעה, סימן רשמם וו, כותב שם סעיף קטן י' א', כותב השח שהוא היה ילד קטן, ואחרון חביב הרמה מפנו, רבנו מנחם עזריה מפנו, 10 מאמרות חלק ב', גם הוא מביא שהילד הקטן, הילד של רבן שמעון בן גמליאל הנרצח היה ילד קטן. אז כולנו מסכימים שהוא ילד קטן? כן, הרב חידה לא מסכים לזה. הרב חידה אומר הוא לא יכול להיות בעולם שהוא היה ילד קטן. למה? כי הרמב״ם כותב בהקדמה ליד החזקה ש... אותו, הוא מביא מי קיבל ממי, מי קיבל ממי, מי קיבל ממי. ואז הוא כותב רבן שמעון בן גמליאל שנהרג, הוא מסר את כל הידע שלו, למי הוא נתן? לבן שלו, גמליאל, רבן גמליאל דיבנה. זאת אומרת, במילים של הרמב״ם, תנו לי לצטט, רבן גמליאל דיבנה קיבל מאביו רבן שמעון בן גמליאל שנרצח. רגע, רגע, מה זה קיבל? מה זה קיבל? מה זה העביר לו? מה הוא העביר לו? לימד אותו הנהגות, דרך פסיקה, דרך ארץ, הלכות, טקטיקות מלחמתיות, מדיניות, הוא העביר לו את הכל. אם הוא היה ילד קטן, מה הרמב״ם כותב והעביר לו? למי הוא העביר? לילד בן 5? למי הוא העביר? ועוד שואל הרב חידה, הרי מוכח בגמרא במסכת יממות קכ"ב ב', הגמרא מספרת שם שרבן גמליאל דיבנה עוד היה בבית המקדש ועשה שם תקנות. ילד בן 5 עושה תקנות? זה סיפורים ששומעים על ילדים מהדור הזה וכל מיני, אבל איך זה יכול להיות? לכן הרב חידה חולק על כל הרשימה שהזכרתי, והוא כותב שרבה, והוא מביא שם מהלך וחשבון, שלדעתו רבן גמליאל דיבנה בשעת החורבן, הבן של אותו נרצח, היה לפחות בן 20. רגע, בחור בן 20 לא יכול להיות נשיא? בטח שיכול להיות. מה, מספרים אפילו על הגאון מווילנה בגיל 13 כבר העמיד איזה, והוא בגיל 18 כבר היה זה, ומה, הוא לא יכול להיות נשיא? אז למה לא העמידו אותו נשיא? למה הוא לא היה נשיא? בטח שהוא התאים. זה המשפחת הנשיאות, מהשמיים שמים להם נשמות של נשיאים. ודאי שהוא יכול להיות. אלא מה? רבן יוחנן בן זכאי... פחד שאם נחזיר את הנשיאות לזרע דוד בכרם דיבנה, אז זה יעלה את חמתו של הקיסר, שכאילו מתקוממים ומארגנים עליי קבוצה ותנועה חדשה ביבנה. ולכן כדי להוריד את הלהבות, להוריד את התסיסה, מה שהוא עשה, הוא תפס את הנשיאות עד יעבור זעם. כשהוא נפטר כבר עבר זעם, ואז רבן יוחנן בן זק, רבן גמליאל דיבנה יכל לתפוס את הכיסא. הבנתם את המהלך של הרב חידה? איתי? הבנתם? ברור. לא יודע, אני לא רואה אתכם שאתם כל כך ברור לכם. אתם רוצים סיפורים על גלגולים?
אז תכף, אנחנו נגיע לגלגולים, נגיע, זו סוגיה כל כך מלאה, אבל אני פשוט מדבר לאט כדי שתבינו. אבל אם לא, אתם לא הייתם מבינים. אני יכול לעשות את זה בחמש דקות, עשר דקות את הכל, השאלה מה אתם, המבחנים שלכם, מה יוציאו לנו. אז לאט לאט. רבותיי, אז מה יצא לנו? יצא לנו שרבן גמליאל דיבנה, לשיטת רוב הפוסקים, היה ילד, ולשיטת הרב חידה, הוא כבר היה גדול, רק הוא לא עלה לתפקיד, ועצר את השושלת, רבן יוחנן בן זכאי, שלקח את הנשיאות, כדי לא לעלות את חמתו של המציק. יפה? טוב. עכשיו, אותו נשיא דיבנה, נפטר רבן יוחנן בן זכאי, זקן ל-120, לפני הפטירה שלו הוא בוכה, כ"ח עמוד ב' מסכת ברכות, אמרו לו עמוד הימני, פטיש החזק, נישראל מפני אתה בוכה, אילו לשתי דרכים לפניי, אילו לפני אל מלך בשר וכו', נפטר רבן יוחנן בן זכאי. אחרי שהוא נפטר, חזרה הנשיאות לילד הקטן או לילד הגדול של אותו הרוג שנרצח בדור הקודם, שקראו אותו רבן שמעון בן גמליאל, או בקיצור השבג. עלה הרב הזה, שקראו אותו רבן גמליאל דיבנה, הוא זה שהיה איתו את הסיפור עם רבי יהושע. סיפור מפורסם, מהמפורסמים ומהמתוקים ביותר בתלמוד. הכל מתוק. אבל זה מהמתוקים ביותר, אבל הכל מתוק. דווקא בזה היינו עמוד ב' מסכת ברכות למטה, וזה מתפרס גם לכ"ח עמוד א' ועמוד ב'. הגמרא מספרת שמה, אותו תלמיד לא ידע אם תפילת ערבית רשות או חובה. ודרך אגב, אותו תלמיד שעשה את כל הבלגן הזה, היה לו פחות ולא יותר מרבי שמעון בר יוחאי. ולמה הוא עשה את כל הבלגן הזה? כנראה שכוונותיו היו תאורות לשם שמיים, אבל הוא עשה את כל הבלגן. אין ספק שהתנא העצום כוונותיו היו מכוונות לשם שמיים, אבל הגמרא מספרת שהוא עשה את הבלגן. מה היה הבלגן? אומרת הגמרא, אותו תלמיד בסוף הסוגיה עם גלה שזה רבי שמעון בר יוחאי. הלך רבי שמעון בר יוחאי ושאל את רבי יהושע, תגיד לי, תפילת ערבית חובה או רשות? מותר, חייב להתפלל, או מי שרוצה יקבל שכר, מי שלא רוצה לא יקבל עונש. אמר לו רבי יהושע, רשות. לא חייב, מי רוצה לקבל מי לא. אמר לו, טוב, רשות, סבבה, אז לא חייב להתפלל. אומר לו, לא, רשות. טוב, הלך לרבן גמליאל דיבנה הנשיא, שזה הנשיא אחרי רבן יוחנן בן זכאי. אתם זוכרים, אתם איתי בקו? תכף נוסיף לכם עוד שש דורות, אבל תכף תהיו איתי. הלך לרבן גמליאל דיבנה, אמר לו, תפילת ערבית חובה או רשות? אמר לו, חובה. אמר לו, מה אתה אומר? אומר לו, מה אני אומר? ערבית, חובה, מה חובה? מה אתה שואל בכלל? אמר לו, מעניין, אבל רבי יהושע, שאלתי אותו, אמר לי רשות. אמר לו, מה זה? אמר לי רשות, הרב. אמר לך רשות. סתם השוויה, סחבק. חכה עד שיכנסו בעלי תריסים. למה קראו אותם בעלי תריסים? כי תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. אותם חכמים היו כאלה גדולים בזכויות שלהם, שהם היו תריס בפני הפורענות לדור שלהם. נכון? על מה שדיברנו על אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, היו לנו לחומה ומחסה ביום זעם. הם התריס. טוב, נכנסו כל בעלי תריסים, רבי מאיר, רבי יהושע, רבי יהודה, כולם, כל הבית מדרש התמלא בכל התנאים העצומים האלה. ואז עמד השואל ושאל, הרב, יגיד לנו, תפילת ערבית חובה או רשות? רבי יהושע כבר נהיה אדום. אמר, יא ווילי, ווילי, מה הוא מסבך אותי עכשיו? אמר לו רבן גמליאל, שכולם פה ידעו, שלא יהיה לכם פה ספקות, תפילת ערבית חובה. כלום, יש מישהו פה שחולק? ואז הוא מסתכל על רבי יהושע, אז רבי יהושע אומר לו, לא, חובה. הגמרא אומרת, הוא אמר לו, לא, חובה. אמר לו, והלא משמך אמרו לי רשות, יהושע, עמוד על רגליך ויעידו בך, תעמוד. מיד עמד רבי, אפילו לא קרא לו רבי, זלזל בו, כי הוא חלק על הנשיא. יהושע, עמוד על רגליך ויעידו בך, עמד על רגליו. ואמר רבי יהושע, אם אני חי והוא מת, יכול החי להכחיש את המת. אבל עכשיו שאני חי והוא חי, איך החי יכחיש את החי? הוא אמר שאמרתי רשות, אמת, אמרתי רשות. אומרת הגמרא, כל אותו היום עמד רבן, ישב רבן גמליאל דיבנה ודרש, ורבי יהושע עומד, זלזל בו, נתן לו לעמוד, וכולם יושבים.
אמרו החכמים שם, בוא נחלס, עד מתי הוא מחפש אותו בפינות? זה לא פעם ראשונה שהוא מתעסק איתו, היו כבר דברים מעולם. מה היה? בראש השנה אשתקד צערי, בבכורות דמעשה דרבי צדוק ציירי, הכנה מציירי, לא אספר לכם את כל הסיפורים שם, צייר אותו כבר כמה פעמים. בואו נעביר אותו מהתפקיד. מה זה? אז מה אם הוא הבן של אותו? רצו על העיני, על הרס, זה בן של אילל. מה, נשיאו את זה ירושה? נחפש מישהו גם כן עם, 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 עם שושלת מיוחסת. הרי בני בטירה הורידו את הכתר והביאו למישהו אחר. אז גם לא, נוריד לו את הכתר, נביא למישהו אחר, מישהו מיוחס. אולם לא לדוד, אבל עדיין מיוחס. חשבו ואמרו, בואו נקים את רבי אלעזר בן עזריה. רבי אלעזר בן עזריה היה בן 18 שנה. הוא זה שאומר, הרי אני כבן 70 שנה, כי גדלו לו 10 שורות שיער לבן, שם הגמרא אומרת בברכות כ"ח עמוד א'. רבי יוסף חיים כותב בבני הוידה שאותו היום היה יום הולדת שלו. לכן נעשה לו נס, ביום הולדת זה יום סגולה לבן אדם, אבל כמובן יום הולדת עברי, לא לומדת לועזי. ביום הולדת שלו יש זכויות לאדם לעשות לו ניסים. אני היום ילדתיך, שאל ממני ואתנה. מה שאתה מבקש ביום הולדת אתה יכול לקבל. הערכתי בזה שוט מרכבות ארגמן, חלק א' יורד זה סימן י"ז, תפתחו שם. עשיתי על זה גם שיעור במשכן יהודה, אפשר לשמוע את השיעור על ימי הולדת, מאוד מרתק, מאוד מעניין. בכל מקרה, רבי אלעזר בן עזריה היה חכם, היה עשיר והיה דור עשירי לעזרא הסופר. די, יש לנו את כל התנאים כדי להעמיד אותו. והעמידו אותו והורידו את רבן גמליאל דיבנה, הורידו אותו מתפקידו. בסוף עשו פשרה רבותיי, וגם רבן גמליאל דיבנה היה איש שמת, הוא עשה את זה הכל בלי אינטריגות. אף הוא נכנס לבית המדרש, כשהעמידו את רבי אלעזר בן עזריה, כשהעמידו אותו להיות נשיא, רבן גמליאל לא הלך לבית שלו להתמקמק. נכנס לבית מדרש ולמד עם כולם. תראו לי איזה מידות, איזה מידות היו לתנאים, איזה מידות. ישב, למד עם כולם ביחד, בסוף עשו פשרה, לא הוריד את רבי אלעזר בן עזריה לגמרי, אי אפשר. ולהחזיר את השני גם כן אי אפשר, מה נעשה? זה ידרוש שלוש שבתות, זה ידרוש שבת אחת, והדאו דכתיב שבת של מי הייתה, דף ג' עמוד א' חגיגה. עד כאן ברור? יופי. לרבן גמליאל דיבנה נולד בן. איך הוא קרא לבן שלו? שמעון, הכי קל, לסבך אותנו. שמעון, גמליאל, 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 שמעון, שמעון, גמליאל, גמליאל, שמעון. לסבך אותנו טוב, אבל ככה זה, ככה זה. אם קוראים למישהו, אני יודע מה, יעקב, לבן שלו משה, עכשיו יהיה לנו יעקב ומשה, תראו, נגיד, זה משפחת קצין, השם ישמור אותם. יעקב שאול, שאול יעקב, יעקב שאול, שאול יעקב, כולם זה יעקב שאול, שאול יעקב, כי זה האבא, זה הבן, בן, נכד, נכד, אבא, כולם אותם שמות. רבן גמליאל דיבנה נולד לו בן, קרא לילד הזה שמעון, גם הוא היה נשיא, אחרי רבן גמליאל דיבנה, רבן שמעון בן גמליאל דיבנה. זה בדיוק על שם אותו נרצח. איך קראו לנרצח? רשב"ג, רבן שמעון בן גמליאל, אבל זה רבן שמעון בן גמליאל מין של הלל. זה רבן שמעון בן גמליאל, הבן של רבן גמליאל דיבנה. איתי? מחזיקים? טוב. רבן שמעון בן גמליאל דיבנה נולד לו בן. הוא החליט, די, אני רוצה שם אחר. מספיק, הגיע הזמן להיות חדשן, אני רוצה משהו אחר, לא רוצה שמעון ולא רוצה גמליאל. מה בחר לילד שלו? בחר לילד שלו שיקראו לילד שלו יהודה. אותו יהודה גדל והתנסה מאוד מאוד והפך להיות אחד המנהיגים הכי עצומים שעם ישראל העמיד, וקראו אותו רבי יהודה הנשיא. הוא זה שכתב את המשנה, היה לומד עם אליהו הנביא, היה לו קשרים עם אנטונימוס בגמרא במסכת סנהדרין צדיק א', בגמרא במסכת עבודה זרה בדף י', עמוד א' וב'. הוא זה שהקים את התורה באותה שעה, לא היה כמותו, הוא ראה שהתורה משתכחת, החליט להקים את מפעל המשנה העולמי, והוא כתב את המשנה, וזה רבי יהודה הנשיא. נמצא שרבי יהודה הנשיא זה למעשה הבן של רבן שמעון בן גמליאל, הבן של גמליאל דיבנה, הבן של רבן שמעון בן גמליאל שנרצח, הבן של שמעון בן הלל, הבן של הלל. אתם יכולים לעשות את זה? יופי. לרבי יהודה הנשיא נולד בן,
ולבן הזה הוא החליט להיות קצת יותר שמרן, רבי יהודה הנשיא, והוא החליט לקרוא לילד הזה על שם הסבא שלו גמליאל, ולכן הוא קרא לילד גמליאל. לגמליאל בן רבי יהודה הנשיא נולד בן, והוא קרא לילד הזה רבי יהודה על שם הסבא שלו, אבל כדי להבדיל בין הסבא לנכד לא קראו רבי יהודה נשיאה, ולסבא רבי יהודה הנשיא. הסבא היה תנה, הנכד כבר היה אמורה. זה רבי יהודה הנשיא וזה רבי יהודה נשיאה. אני ראיתי הרבה שהתבלבלו וחשבו נשיאה זה רבי יהודה הנשיא, וזה טעות גמורה, זה לא נכון. עכשיו לרבי יהודה נשיאה, פה אני אסיים כי לא נצא מזה, אז נגיע עד לכאן. אז לרבי יהודה נשיאה נולד ילד, ולילד הזה הוא קרא הלל. הלל, קראו אותו רבי הלל, לראשון קראו הלל. למה? הראשונים לא היה להם שמות משפחה, תראו כל שמות תואר, כל הראשונים, שמעיה ואבטליון, הלל ושמי, ניתאי הארבלי, שמעון בן שטח, אף פעם אתה לא אומר רבי, יהודה בן תבאי, לא אומרים רבי, כי גדול מרבו שמו, גדול מרבן שמו, כך כותב רבי שריר הגאון, תפתחו גם כן את הגמרא בדף כף חטא במסכת סוכה עמוד א', עם יונתן בן עוזיאל, ולא קראו אותו רבי יונתן בן עוזיאל, זה insult for him. מה זה רבי? הוא לא רבי, הוא לא רבן, הוא לא... רק משה עליו השלום, כדי לא לקרוא אותו משה, אז הוסיפו את הרבנו לפני. כי בפשט, תמיד התואר בא לפני, אז היה צריך להיות רבנו משה. וכולם היו יודעים שמדובר על משה רבנו. זה אלבון למשה רבנו שיקראו לו רבנו, כי הוא יותר גדול מכל הרבנו שבעולם, ולכן לקחו את הרבנו ושמו את השם שלו לפני, כי השם יותר גדול מהתואר, וקראו אותו משה רבנו. הבנתם? יופי. הלל הזה קראו אותו רבי הלל, הוא כמובן היה אמורה, כי כבר הסבא שלו כבר היה אמורה, הוא היה אמורה, הוא סידר לנו את הלוח זמנים. אז היום יש לנו את הקלנדר שלנו, שהקלנדר אומר לנו מתי שבת, מתי הוא לקח את כל הבית דין שלו וקבעו עד לסוף כל הדורות קידשו את כל הירחים, ובזכות זה אנחנו לא צריכים היום להיות תלויים בקידוש הלבנה של הבית דין הגדול היושב בירושלים, כי כבר קלה ועבד, ורבי הלל ידע שזה הולך להיגמר, ולכן הוא זה שתיקן את הקלנדר. כמה דורות ספרנו עד עכשיו להלל הבבלי? 10 דורות. בואו נעשה סיכום מהר. הראשון הלל שקיבל את הנשיאות מבני בטרה, השני שמעון הבן שלו שלא נזכר בתלמוד פעם אחת במסכת שבת את ו' עמוד א', הלל ושמעון, גמליאל ושמעון נהגו נשיאות 100 שנה לפני הבית, זה שמעון והשני. השלישי מי? רבן גמליאל הזקן שהיה נכד של הלל. הרביעי רבן שמעון בן גמליאל, זה שרצחו אותו, נין של הלל, הוא זה שנרצח. אחריו מי שימש בנשיאות? רבן יוחנן בן זכאי, הוא שימש בנשיאות. עד שיגדל גמליאל השני, או לשיטת הרב חידה, עד שגמליאל השני יוכל לשבת על הכיסא, כי כבר תרד חמת המציק. דור חמישי להלל, מי היה? רבן גמליאל, קודם כל היה לנו רבן שמעון, רבן גמליאל השני, הוא היה, ומי היה נשיא ביחד איתו, בשותפות, איזה תקופה? רבי אלעזר בן עזריה, גם הוא היה נשיא. זה שבת אחת, זה שלוש שבתות, זה שבת אחת, זה שלוש שבתות. אחרי רבן גמליאל השני, מי היה? רבן שמעון בן גמליאל, הוא קרא לילד שלו גם כן, על שם הסבא, על שם הסבא, על שם האבא שלו. והוא הוליד את רבי יהודה הנשיא, שהוא למעשה נכד של רבן גמליאל דיאבנה, שהוליד את רבן גמליאל בן רבי יהודה הנשיא, שהוליד את רבי יהודה הנשיאה, שהוליד את רבי הלל. עד כאן סגור, בוחן אתכם בלילה, שתיים בלילה, מהיר אתכם, אתם יודעים את כל השושנת? ברוך השם. נמצא עד כאן שתי הלל, שלושה רבן גמליאל, ושתי רבן שמעון בן גמליאל. נכון? זה הסיכום? אז מה היה לנו? שתי הלל, הראשון היה הלל הבבלי הזקן, השני רבי הלל המייסד הלוח הקלנדרי שלנו. יופי. שלושה רבן שמעון בן גמליאל, מי היה לנו? הראשון היה נכד של הלל, השני היה נשיא בזמן יבנה, רבן גמליאל, הראשון היה רבן גמליאל הזקן, השני רבן גמליאל דיבנה, והשלישי היה בנו של רבי יהודה הנשיא, שגם לו הוא קרא רבן גמליאל.
שני רבן שמעון בן גמליאל היו לנו. מי היה הראשון? זה שנרצח, והשני נכד של הראשון ושימש נשיא ביבנה. עד כאן אמרתי את הסרט הזה. ברור? יופי. מכל מה שהסברתי לכם עד עכשיו, נוראות נפלטי על הכפתור בפרח. אני אגיד לכם שזה פלא פלאות לתפוס את הראשונים בטעויות, כי אתה לא תופס את הראשונים בטעויות, אבל לא פעם ולא פעמיים יותר מזה אנחנו תופסים שהראשונים גם כן לפעמים מעדו או לא דיקו. אנחנו לא חולקים על הראשונים, אבל אנחנו טמאים, מותר לתמוע. רבי אשתורי הפרחי היה מרבותינו הראשונים, ספר שלו כפתור ופרח פרק ה. הספר הזה כפתור ופרח הוא כולו נכתב על ארץ ישראל, על מידות, על משקלות, על מקומות קדושים של ארץ ישראל. הוא כותב בלשון הזאת, תגידו לי מה לא מסתדר לכם באוזן אחרי כל מה שהסברתי לכם. הוא כותב כך, רבי עקיבא מעשרה הרוגי מלכות היה. היא עצומה. אחר כך מצאתי שברוך השם הרב חידה תפס עליו כבר בשם הגדולים, והרב חידה כבר שואל את זה, מחילה מכבודו, הוא החליף רשבג עם רשבג, איך זה יכול להיות? הוא היה מהראשונים. כזאת תמתי על רבי יעקב קולי, אבל הרב חידה לא תפס על רבי יעקב קולי, כי רבי יעקב קולי שהיה בטורקיה חי לא מזמן, ורב חידה היה הרבה לפניו. אבל אני תפסתי גם כן על רבי יעקב קולי, בלשון תחנוני מדבר רש, חלילה לא בשביל התנצחות. מדרש מעמלואס פרשת וישב עמוד תש"ח, הוא כותב ככה, אני מקריא, תגידו לי אם מסתדר לכם. ואלו עשרה הרוגי מלכות. רבן שמעון בן גמליאל, שהיה רבו של רבנו הקדוש. הוא עשרה הרוגי מלכות, רבן שמעון בן גמליאל, רבו של רבנו הקדוש. רבנו הקדוש לא היה בעולם עוד ארבע דורות עד שהוא ייוולד. איך הוא היה רבו? קושיה עצומה, ואני משתומם, איך זה הגיוני. רבו של רבי יהודה הנשיא היה דור שישי להילל. ולעומת זאת, רבן שמעון בן גמליאל היה דור רביעי להילל, היה הנין שלו. איך הוא כותב את זה? קושיה עצומה. אז עד כאן לפחות הבנו קצת את שרשרת הנשיאות, הבנו איזה אדם גדול ועצום היה רבן שמעון בן גמליאל שנהרג, נין הלל הבבלי, ותיאור ההריגה שלו באכזריות איומה מתוארת במסכת צמחות. עכשיו המסכת הזאת מדברת על אבלות וצער ומיטה והספד ושכול, וקראו לזה צמחות. למה צמחות? אז זה לשון סגינור, זה הפשט. אבל באופן יותר מעמיק נראה לי שכשאדם נפטר מהעולם הוא שמח. תלוי מי, תלוי מי. אבל אלה הצדיקים, הקדושים, התיאורים שעזבו את העולם מועסים בחיי הגוף, מועסים בעולם הזה, לא נהנים ממנו. אבל לכן קראו לזה מסכת צמחות. איך הגמרא אומרת? יושב ערבו צס ושמח בבוא עליו נפש צדיק מנקי, חפי מסכת מועד קטן. הוא שמח, הקדוש ברוך הוא שמח, הוא שמח להתנתק מהגוף. אנחנו אבלים, נסו הם על המנוחות, עזבו אותנו להנחות. אז אולי זה אותם משני, למה קראו לזה מסכת צמחות? פרק ח' הלכה ח', אני קורא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. היה לנו עשרה הרוגי מלכות. השניים הראשונים, רבן שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל כהן גדול. הרבה יש לדבר על הדמות המופתית הזאת שנקראת רבי ישמעאל כהן גדול. איזה מקובל עצום הוא היה, איזה שידוד מערכות הטבע, איזה פלאים. תכף אנחנו נדבר עליו, אם לא היום, אז שבוע הבא, מה נגיע על רבי ישמעאל כהן גדול. עכשיו, שני אלה נתפסו על ידי הרומאים, והם היו הראשונים מתוך העשרה שנרצחו בדם קר. למה הרומאים תפסו דווקא אותם? זה סימבוליק, לתפוס את מישהו בצ'יף. מה נתפוס איזה רב אחד זקן בתוך הבית מדרש? נתפוס את מישהו ממנו הקודקוד. נתפוס אותו, נוריד את כל המורל הלאומי. זה העניין. לכן הם לקחו את הכהן הגדול, זה היה רבי ישמעאל, ולקחו את הנשיא, זה היה רבן שמעון בן גמליאל, ואת הנשיא ואת הכהן הגדול רצחו. אז זה גרם לכל העם ליפול במורל. אלה ששמחנו עליהם, אלה שהעיניים שלנו היו נשואות אליהם, אלה שהיו לנו לחומה, למחסה ביום זעם, זועחים אף בלחשם, חמא עצר בשבעם, תרם תקראו חעניתם, היו כאלה צדיקים, אותה הם מתו, אז מה יעלה על כולנו? וזה היה תרגיל פסיכולוגי מתוחכם, אולי אפילו די פשוט, מצד הרומאים. אז את שתי הגדולים האלה רצחו באותו מעמד. אחד ליד השני, והמסכת צמחות מתאר את השיחה האחרונה בין שתי אותם גדולים.
מרגשת, קוראת לבבות, אבל זה השיחה. כשנחזו רבן שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל בן אלישע וגזרו עליהם שיהרגו, היה רבי ישמעאל בוכה, נשמה כל כך עדינה. עכשיו, אני לא מבין, אתה כזה עצום, עם רוח הקודש, יכול לשדד מערכות הטבע, בעל קבלה מעשית, פו וכולם מתים, פו וכולם מתים, תשתמש בכוחות שלך, יש לך, זה לא שאתה לא מסוגל לעשות, זה לא אנחנו אולי בתחילו וחימו, מה אני אספר לכם סיפורים עליו, אתם תשתוממו מה הוא היה מסוגל לעשות, אז למה הוא לא ישתמש בכוחות שלו? אנחנו נגיע לקושייה הזאת, כי היא קושייה צועקת מתוך הסוגיה הזאת. אני אגיע, כי צריך ללבן אותה כמו שצריך, זה לא במאמר ממוסגר. נגיע לזה. אז רבי ישמעאל, שהיה נשמה כל כך עדינה, התחילו עיניו זולגות דמעות. אמר לו רבן שמעון, עוד שתי פסיעות אתה נתון בחיקן של צדיקים ואתה בוכה? עוד מעט אתה בגן עדן. עם סבא שלך הלל הבבלי ועם שמעיה ואבטליון ושמעון בן שטח ורבי יהושע בן לוי וכל רבי יהושע בן לוי היה בדיוק אחריו עוד אבל כל הגדולים נמצאים שם למעלה רבי יהושע בן פרחיה רציתי להגיד וכולם נמצאים עוד שתי פסיעות אתה נתון בחיקן של צדיקים ואתה בוכה תשמח אמר לו וכי הוא אני בוכה על שאנו נהרגים אני לא בוכה על עצמי בוכה אני על שאנו נהרגים כשופכי דמים ובועלי נידות. מכאן למדנו שמי שבועל נידה ככה הוא צריך למות. זה המיטה שלו. זה שהוא לא מת הגלגול הזה, זה כדי לשמור על זכות הבחירה. יש עוד גלגולים, יש חשבונות של בעל הרחמים, זוכר המשכחות אתה. אל תדאגו, מה אתה לומד מפה? זה מיטה של בועלי נידות. על זה אני בוכה, שהורגים אותנו כמו שופכי דמים ובועלי נידות ומחללי שבת. אמר לו, אז הוא עכשיו מנסה לפייס אותו, שימחל על הדם שלו, שימחל על הגזרה. אמר לו, שמה בסעודה היית יושב או ישן היית? ובא אישה לשאול על נידתה עם טמאה או טהורה ואתה כתם. יש אנשים... אין להם אף פעם שאלות. אוי ואבוי בן אדם שחי עם אשתו והוא לא בא לשאול שאלות. אם הוא לא בא לשאול שאלות, קרוב לוודאי שהתיקון היום חמישי הזה, במיוחד בשבילו תיקון הנידה. כי ודאי יש שאלות. פתאום יראת את הקטם, זה צבע כזה, זה לא צבע כזה, זה דם טהרה, זה לא דם טהרה. אתם יודעים כמה שאלות יש בחדרי חדרים? ככה שאלות. אין שאלות? תמיד היא סופרת נקי, הכל נקי, תובלת, ותצא מן הרחצה, הכל נקי, מסודר, אין שאלות? מי שאין שאלות זה שאלה, איך אין לו שאלות? באה אישה לשאול על נידתה ועל טהרתה או טומאתה, ואמר לה השמש שהיית ישן, והתורה אמרה אם ענה תענה אותו, מה הכתיב בתרי? וחרה אפי והרקתי אתכם בחרב? אולי אתה ראוי למיטה כזאת בחרב, כי עימת את, את האישה שבאה לשאול על נידתה, ולא היה מי שיענה לה, והיא לא הולכה למקווה, כי היא לא ידעה אם היא צריכה ללכת או לא ללכת, אם זה טהרה או טומאה. אני בתימה, כי כתוב שם, או ישן האיתה, אז מה ציפית? שיעיר אותו ויעשה גזל שינה? מה ציפית? אדם מועד לעולם, בין ער, בין ישן, גלגול זה, גלגול אחר, כל האופציות. אז מגיע לך החרב. עבוד רבי נתן מביא את אותו דיאלוג, קצת בצורה שונה. פרק למד ח' משנה ג' שמה כשהיית מסב בסעודה, באו עניים ועמדו על, על פתחך, ולא הנחת להם שיכנסו לאכול? היו רעבים, לא היה להם מה לאכול, עמדו על הפתח ולא הכנסת אותם? אמר לו נשבע אני בשמיים אם עשיתי דבר כזה שומרים היו לי יושבים על הפתח מחכים לעניים רק שיבואו כשהיו עניים באים היו מכניסים אותם אצלי ואוכלים לידי ושותים ואוכלים ממה שאני אוכל ושותה לא שנתתי להן הלחם המעופש מה שנשאר מאתמול מהסעודה אז לא מגיע לי למות בגלל שאני עיניתי את העניים אמר לו שמה כשהיית יושב ודורש בהר הבית
והיו כל אוכלוסי ישראל יושבים. זכה עליך דעתך, תראה כמה קהל בא לשמוע אותי. אמר לו ישמעאל, אחי, מוכן אדם שיקבל פגעו. אתה צודק, ראיתי הרבה אנשים, אמרתי, יש לי חשק לתת הדרשה. מוכן אדם שיקבל פגעו, מקבל על עצמי תדין, בוא אתה צודק, כאן נפלתי. תראה עד איפה דקדק איתו, תראה עד איפה דקדק. ומספרים חז"ל שם בעבודר המנתן, שהתחילו להתווכח. מי יהרג ראשון? שתיהם היו צריכים למות, על שתיהם הייתה גזרה. בא מוציא להורג התליין עם הכובע שפיץ הזה, שם את הכובע שפיץ עם העיניים, ותפס את החרב ואמר את מי לוקח ראשון. ואומרת הגמרא שהתחילו שתי הגדולים האלה לריב, אותי תהרוג ראשון. אמר לו, אני רוצה למות ראשון. הוא אומר לו, לא, אני רוצה למות ראשון. הוא אומר לו, תניח לך, תניח לי, אתה נשיא, אתה תישאר, אני אראה במות הנשיא, אני אמות. אומר לו, אתה כהן גדול, בן כהן גדול, אני אראה את המיטה שלך, תהרוג אותי ראשון. לא, אני רוצה להגיע לעולם הבא ראשון. אלא הם חשבו על השני, לא יכלו לתפוס שיראו את השני מת. התחילו להתווכח. אמר התליין, נפיל גורלות. עשיתי לכם פעם שיעור על הגורלות, לא מזמן, לפני חודש אני חושב, עשינו שיעור על הגורלות, רציתי להביא גם את הדוגמה הזאת, אבל השיעור היה כל כך גדוש ועמוס, שלא יכולתי להכניס גם את הסיפור הזה, לא היינו מספיקים. הפילו גורלות ונפל הגורל על רבן שמעון בן גמליאל. הוא הראשון מעשרה הרוגי מלכות, כמו שהזכרתי. מיד לא חשב פעמיים, התליין את החרב, תפס את החרב, תפס לו את הראש ושחט אותו, וזרק את הראש שלו על הרצפה. נזדעזע רבי ישמעאל בן אלישע ונטל את הראש שלו בחיקו והיה בוכה וצועק, פה קדוש, פה נאמן, פה שמוציא אבנים טובות ומרגליות, מי התמנחה בחול? מה עשה לשונך באפר? והיה בוכה וצועק, יצאה בת קול ואמרה, ישמעאל תירגע, אם אתה צועק עוד צעקה אחת אני מחריב את כל העולם כולו. ונרגע רבי ישמעאל, לא יכל לתפוס את גודל הטרגדיה. וכך מובא גם בזוהר חדש, בדף צדיק ד' עמוד א', רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול בכה על רישה דרבן שמעון בן גמליאל דבעי בחייה לא התעבר מקורסיה דמלכה קדישה דהתעבר קודשה ברך ומוקמן בשאר המין. הבחייה הזאת של רבי ישמעאל לא עוברת מהכיסא של הקדוש ברוך הוא לעולם עד שהוא התנקם ברומאים הארורים מה שהם עשו את הגזרה הזאת. עד כאן היה לנו את הוצאה להורג הטרגית והמחרידה של רבן שמעון בן גמליאל, אנחנו נגיע להוצאה להורג של רבי ישמעאל בן אלישע כשנגיע אליו. אבל אני שואל, רבי ישמעאל בן אלישע, מה תפקידו בכוח? עוד הפעם? כהן גדול, איך הוא תופס את הראש שלו? הוא עובר על איסור דאורייתא, איזה איסור? טומאת מת, מותר לו לגעת ועוד הורגים את הראש שלו? איך זה יכול להיות? איך הוא ירים את הראש שלו? קושיה עצומה? ואל תגידו לי טוב, הוא גם ככה עומד למות. עד זיבולה בטרייתא, עד זיבולה בטרייתא, עד הקף חול האחרון אדם חייב ממצוות. תראו את רבי עקיבא בסמך עמוד בית ברכות, שלפני שהוא נפטר הגיע זמן קריאת שמה והיה קורא שמה. עזבו רגע את המומנטום האירועי של אותו רגע. בפשטות, למה הוא היה קורא קריאת שמה? הגיע זמן קריאת שמה, אז הוא קרא קריאת שמה. הוא הבין, אני לא פטור לעולם מהמצוות. אפילו רגע לפני שהוא נפטר, אם הוא יכול לקחת איתו עוד מצווה של קריאת שמה, הוא ייקח איתו. שלא ידונו אותו שם בשמיים על ביטול קריאת שמה. אבל סורקים את בשרו במסרקות של ברזל. ובכל זאת הוא קורא קריאת שמה כדי לא להפסיד את המצווה הזאת עוד שנייה לפני שהוא הולך מהעולם. אז גם רבי ישמעאל כהן גדול יכול להיות בעולם שהוא אמר, יאללה, אם אני כבר מת אז מותר לי גם להתאמה. אסור לך להתאמה, איך אתה מחזיק את הראש של רבן שמעון בן גמליאל? קושיה עצומה. בסדר, מהצער, אז אפשר היה לומר שמהצער הוא איבד את השפיות שלו וזה מה שקרה. אבל זה כל כך דחוק, כל כך דחוק. אז בהתחלה רציתי לומר בראשית ההשקפה שאולי הוא סובר שצדיקים לא מתאמים במיטתם. הכי פשוט, הכי פשוט. נכון?
זוהר תרומה קוף ממלף עמוד ב' גופיהון דצדיק היה להית משהו חובי עלמה בתרנאים דהי קליפת הקיפה. מי שנמשך בעולם הזה אחרי התענוגים שיש לעולם הזה להציע, אוכל טוב, כל יום הוא במסעדות, מסעדה מזרחית, צפונית מערבית, מערבית דרומית, דרומית מזרחית, הולך עם אשתו הרבה, ביתר, אף אחד לא דיבר על זה, נבל ברשות התורה כותב הרמב"ן בהתחלה של פרשת קדושים תהיו, אבל הוא נהנה מהעולם הזה טוב, סיגרים, ריזלות, חושות, אז מי שנהנה מהעולם הזה, אז הקליפה תקפה עליו, יש לו קליפה גדולה, זה חיבוט הקבר צריך להוריד, מה? אומר מי שנהנה להקיב לכם, לא מתאמן. כן, תכף נגיע לזה. בכל אופן, גופיון בצדיק היד אלייט משכו בעלמה בתר הנעים דהי קליפה תקיפה לא שייתה עליי רוח מסה בכלל, לא שולטת עליהם רוח אטומה, כי מאיפה רוח אדומה באה? ממי שיש לו אחיזה. אז אם הוא עבריין עם עבירות, ברור שרוח על אחיזה אוחז בו הסמכמם ולידי, הוא מכאן והי משם, אוחזים בו חזק מאוד, עושים בו נקמות בקבר, כתוב שם היום ונורא, היום נורא נוראות, תפתחו את הספר מרכבות פרומה, כתבתי שם, תפתחו נראה אתכם אם אתם לא מחליפים צבע, מה הולך לקרוא לאדם בתוך הקבר, מרכבה ח' ת' י', תראו מה כתבתי שם ונראה אתכם אם אתם תרימו את הראש לעשות עבירות, ח' ת' י', שלושה המרכבות האחרונות, תראו מה כתוב שם. אז עכשיו, רבי ישמעאל, סבר שלא, שבאמת לא, רבן שמעון בן גמליאל לא נהנה מהעולם הזה, ממילא אין לקליפה אחיזה בו, וממילא הוא לא מתאמה. זה הפשט, כן זה כתב ספר החינוך, לא פחות ולא יותר, מצווה רש סמך ג' אני קורא, צדיקים גמורים אינם מתאמים שגופם טהור ונקי ועל כן תעלה נפשם בנשיקה לשמיים. אבל זה צדיקים גמורים ולך תדע איזה צדיק, ובכלל אפשר לסמוך על הדבר הזה, הערכתי בזה שוט מרכבות הרגמן חלק א', אור החיים סימן י' א', הערכתי הרבה שאם זה נכון אז למה נושא המיטה של יוסף הצדיק היו צריכים פסח שני? מה, היה יותר צדיק מיוסף? יוסף הצדיק, אתה אומר. אז אם הוא היה צדיק, והוא לא נהנה מהעולם כלום, ולא נהנה מאשת פוטיפר ומהקליפה, על יוסף הצדיק יש מקום לפלפל. כיוון שיצאו ממנו 10 טיפות כשהוא ראה את אשת פוטיפר, וטיפות לא יוצאות, אלא אם כן יש ערעור. ומהטיפות האלה בא כל הבלגן של 10 הרוגי מלכות. אנחנו נדבר על זה בשיעורים עוד שנתיים שנגיע, אז אנחנו נדבר על זה, על 10 טיפות של יוסף, איך זה קשור לכל הבלגן הזה. ולמחירה, מה אני אגיד לכם, אם שיעור אחד הלכנו לנו על רבן שמעון בן גמליאל, אז עוד שנתיים אנחנו נגיע לטיפות של יוסף, אני מקווה לקצר את זה. בכל אופן, קשה מאוד לדעת, אם יוסף הצדיק היה כזה צדיק, אתה קורא לו גם יוסף הצדיק, אז למה אלה שבאו אמרו לו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרה? תן לנו פסח שני. ואז הוא נתן להם י' באייר לעשות פסח שני. איך? אבל צדיקים שלא נהנו מהעולם הזה. אז אולי יוסף נהנה מאותה זונה, כך כתב הזוהר. נהנה מאשת פוטיפר ועצום ממנו הטיפות, אז אולי מכאן היה לו איזה זיק של תומה שהייתה עליו. לא יודע, אני בטוח שיוסף הצדיק ידע לעשות פד. הוא ידע לעשות תיקון הפד עם תעניות ממש, לא פדיון תעניתנו, ישב התענה. אז אולי גם שהתענה הוא כל כך גבוה שזה לא הספיק התיקון בפועל. אתם תראו איזה בלגן היה מעשרת טיפות האלה מאשת פוטיפר, עשתה בלגן עצום. כל הבלגן הזה של העשרה הגורר מלכות על הסיפור הזה. אז אנחנו נגיע לזה. או שצריך לומר איך יכול להיות הוא הרים את הראש שלו, אפשר לתרץ בפשטות על פי הזוהר הקדושים פי ג' עמוד א', כל מי שיש לו נשמה מהצילות אין מלאך המוות יכול לשחוט אותו. אז צריך לומר שרבי ישמעאל כהן גדול היה בעל קבלה מעשית, שזה פשיטה, והוא ראה על רבן שמעון בן גמליאל שהיה לו נשמה מהצילות, וממילא מלאך המוות לא הרג אותו, אלא הוא מת בנשיקה, וכיוון שהוא מת בנשיקה לפני שרצחו אותו, אז אולי זה היה הטעם למה הוא נטמע, למה הוא לקח אותו, כי הוא לא נטמע לו, כי הוא ידע שיש לו נשמה מהצילות, ומי שיש לו נשמה מהצילות הוא לא מתאמה במיטתו. או
שנאמר, וזה התירוץ הכי פשוט שיש, שנשיא ישראל מפני כבודו דוחה את הלב של טומאה. ולזה יש ראיות כבר בגמרא, זה לא המצאה שלי. ירושלמי מסכת ברכות, חף ג' עמוד ב', מהו שיתמה כהן לכבוד הנשיא? איזה מבריק היה להביא את זה לפה, איזה מבריק, למה אתם לא נהנים? מה אתם חושבים? הלכתי, פתחתי מדרש מהמועז והבאתי לכם מדרשים? לא משנה, נו. מה שיתמה כהן לכבוד הנשיא? קדמך רבי יהודה נשיאה, פני משה כותב רבי יהודה הנשיא, כשהוא נפטר, הוא היה נשיא. הרבה אחרי רבן שמעון בן גמליאל שנרצח. הכריז רבי ינאי ואמר, אין כהונה היום. אפשר, כל הכהנים יכולים לבוא להרים את הארון, כל הכהנים יכולים לכפור, נכנסים לבית קברות, כבוד הנשיא יותר גדול, מותר להם לדחות לאו דאורייתא לכבוד כבוד הנשיא, אם זה ככה זה so easy, הם אצלנו שהוא תפס את הראש שלו, ורבי ישמעאל כהן גדול יודע בדיוק מה שהוא עשה, ולא צריך להגיע לסברה כל כך רחוקה שהוא איבד את שפיות הדעת שלו. או שצריך לומר שרבן שמעון בן גמליאל יש לו דין של מת מצווה, אין מי שיקבור אותו, וכשאין מי שיקבור אותו אפילו כהן מותר לו להיטמא, והערכתי כמובן בשו"ת מרכבות ארגמן חלק א' אור החיים סימן י' א'. הוא תפס אותו, זה היה מגולגל, זה לא היה כבוד שלה, לא היה כבוד, אז הוא שם אותו את הראש קרוב לגוף, אני יודע, משהו כזה. רבותיי, 10 הרוגים כנגד 10 אחי יוסף, ומי זה העשירי גם זה מדבר בהמשך, יש הרבה מה לדבר מי זה העשירי, הרי 9 מכרו, כי ראובן בכלל לא היה במחירה ובנימין לא היה שותף, אז יש לנו 9 אחים, אם יש 9 מי זה העשירי, אנחנו נדבר בהמשך, אבל יש מי שאומר, וזה רבנו הארי כתב, גם בספר הגלגולים, גם בשער הגלגולים, גם בליקוטי תורה, בהרבה מקומות אני אציין לכם את כל המקורות וננתח אותם בשיעורים הבאים, כי יש הרבה, הרבה בשר בסוגיה, שזה יוסף בעצמו. מה פתאום הבאת את דיבתם רעה אל אביהם? אתה רואה שאתה שנוי, למה אתה מתגרה בהם? למה? ולא יכלו דברו לשלום, וביום השני, בואו תשמעו מה עוד חלמתי, מתגרה בהם. ואחרי זה הולך לספר לאבא שלהם, אבא ראיתי את האחים מסתכלים על בנות הארץ, אבא אבא ראיתי את... מה אתה משתנקר? מה? אתה לא רואה, אז מי גרם לה, מי הביא אותם למכור אותך? אתה! אז גם אתה תיכנס בתוך הדיל. בתוך הדיל של הסמך מם שרצה שרה כנגד על מה שעשו לך, גם אתה. קוף ממתת מסכת שבת, כל שמענישים את חברו בגללו, אין מכניסים אותו למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. יעני, אם מישהו יענש בגללך, גם אתה תענש. לכן תמיד, הרי אני מוכל וסולח לכל מי שהכניס אותי, קנית אותי, בין בגופי ממוני, בכבודי, בעולם הזה, בעולם הבא, גלגולים אחרים, גלגולים, לא רוצה שאף אחד יענש בגיני. כי אם הוא יענש בגיני, גם אתה תענש שיהודי נענש. אבל הוא חטא לי, הוא חטא לך, תלמד לסלוח, תלמד להעביר. אתה תהיה ככה, אז גם איתך יהיו ככה. זה כל כך חמור, כמה צריך אדם ללמוד להעביר, להעביר. אנשים חטאו באופן חמור ביותר. קשה, חוץ מכבוד התורה, יש על זה בתף רשוו, באור החיים, הרמ"א כותב שאם ביזו את התורה שלו והוא ימחל, אז אותו מאנשים. מה פתאום אתה מוכל על ביזיון התורה? יש על זה גם ריבש בסימן רשחף, הערכתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק א', חושן משפט סימן למדוו, הערכתי בכל הסוגיה, כדאי לפתוח לראות שמה. על כל פנים, סדר הדורות כותב רבן שמעון בן גמליאל שנהרג, חתכו לו את הראש, נילל, זה שדיברנו עליו היום, כנגד יוסף הצדיק, ככה הוא כותב. אבל מרחו לא כתב ככה, ומרחו בזוהר הרקיע פרשת משפטים כותב שהוא היה כנגד יהודה. יהודה נתגלגל ברבן שמעון בן גמליאל שהיה נשיא משבטו של יהודה. למה? כי לא היה אסור שבט מיהודה. אז הוא היה נשיא משבט יהודה, לכן הוא היה יהודה. מתי הוא נהרג? הוא ורבי ישמעאל? מרן כותב בסימה אור החיים בשולחן ערוך סימן תף קוף פי סעיף ב' בשם מגילה תענית, חפאי בסיוון נהרג רבן שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל כהן גדול. חפאי בסיוון זה התאריך שהם נרצחו. עכשיו יש פה פלפול של החיים, מה זה פלפול? מתיקות גדולה מאוד.
אני אשמור את הפלפול לשבוע הבא, אבל יש לי עוד דקה, אז רק נזכיר איפה קבור רבן שמעון בן גמליאל. איפה הוא קבור? מישהו יודע איפה הוא קבור? בגליל. ניצחת! ניצחת! בגליל! איפה אם לא בגליל? לא, בבאר שבע. ברור בגליל! איפה? אז יש בגליל התחתון כפר שנקרא כפר קנה, שטח פתוח במורד האר, סמוך למטע זיתים ישן, נמצא מבנה אבן קטן, ראיתי אותו, ובחזית של המבנה כתוב ציונתן הקדוש רבן שמעון בן גמליאל מעשרה הרוגי מלכות. הוא נמצא שם. לא, פה, בארץ. אז זה עוד משהו לדבר. הרי בת הקיסר יצאה, ראתה את הפנים של רבי ישמעאל, קלפו, אז הוא היה ברומא, איך הוא הגיע לגליל? בסדר, נדבר על זה גם כן. אתה רואה? יש הרבה על מה לדבר. פה, איפה שאתה מניח את היד על הסוגיה, לינק. נפתח לך מלא, מלא, מלא אי-לינקים. כל הסוגיה ככה. אני אומר לכם, אני לא מוציא ידיים ורגליים כבר, אני ככה עם ספרים, אני כבר מתייאש, אני כל הזמן, הרבנית רואה אותי כבר ככה על הספה, אומרת לי, מה קרה? אמרתי, אני לא יודע מאיפה להתחיל כבר, אני לא יודע מאיפה להתחיל. איפה שאתה לא שם את הידיים שלך? קושיות, שאלות, תירוצים, עניינים, פותח לך עוד לינקים. אני עוד לא התחלתי לכתוב את החיבור, אני כבר ב-100 עמודים. 100 עמודים, אין, אתה מלא מלא וגדוש פה כל הסוגיה הזו. אז בעזרת השם שמעזור לנו שבוע הבא להתקדם בכל הסוגיה הזו, יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חרבה להם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למצית, כה יגדיל תורה ויאדיר.